ערב טוב, אני אביב גלי, בן 22 מרחובות. היום הגעתי לסדנת העצמה אישית של אלין, סדנת חמשת הכוכבים המדהימה. יש אנשים שמחכים לזכות בלוטו ויש אנשים שפשוט באים כדי לזכות בידע, ידע נרחב אצל אישה מדהימה, מקסימה, עוצמתית, מרגשת, וכל מי שרוצה לעשות שינוי מוזמן, אני מאוד ממליץ, מאוד נהניתי, תודה רבה.